מספרים שפעם אחת הבעל שם טוב הקדוש צחק ושמח בסעודה שלישית. שמחה שאין כדוגמתה. במוצאי שבת ניגש הבעל שם טוב לתלמידה ואמר להם, בואו מהר, אנחנו צריכים לנסוע לזלוטשוב. כולם עלו על הכרכרה, מגיעים לזלוטשוב. אומר הבעל שם טוב, אני מבקש שתביאו לי פה את החיית של העיר. מרדכי כורך ספרים, מה לך ולבעל שם טוב? הבעל שם טוב רוצה לראות אותך. הוא ואשתו מגיעים, מסתכל עליו הבעל שם טוב ושואל אותו, תגיד, מה עשית? כל פמל יד מעלה, שמחים שמחה גדולה בך, מה עשית? הוא אומר לו, אני לא עשיתי כלום רע. באמת, שאני לא עשיתי שום דבר רע. הוא אומר לו, לא רע. מה עשית טוב? אני ואשתי חיים של עוני, ואני כורך ספרים, ומזה אני מתפרנס. אני מקבל חצי זהוב, לפעמים מטבע כסף, לפעמים יותר, לפעמים פחות, ומזה אנחנו חיים. השבת לא היה לנו כסף בכלל. ואמרתי לאשתי, תראי, אל תבקשי מאף אחד, אנחנו לא צריכים להלוות, אנחנו לא מסכנים, מה שיש, אם זה נאכל וכך נעשה את השבת. מחמת שלא היה אוכל. אז הלכתי לבית כנסת מוקדם, אמרתי, אני אקרא שיר השירים, עד קבלת שבת. כשחזרתי מהבית כנסת, ראיתי בית מלא כל טוב. נרות דולקים, מטעמים, סלטים. מיד כעסתי על אשתי ואמרתי לה, אבל ביקשתי שלא תלווי מאף אחד. היא אומרת לי, רבי מרדכי, באמת, לא הלוותי מאף אחד. אתה יודע מה שהיה? מרוב שלא היה כלום בבית, אז החלטתי לנקות. ומצאתי בגד ישן שפעם קנית לי אחרי החתונה. והיה שם כפתורים מזהב. מכרתי אותם, וזה עשיתי לנו את השבת. הוא כל כך שמח שהיא לא הלוותה ולא אמרה את פיו, והייתה להם שמחה גדולה, אז הוא לקח אותה והתחילו לרקוד ולשמוח על הטוב שהשם נתן. מיד הסתכל עליו ועל שם טוב ואמר לו, אתה לא יודע כמה שמחה עשית לקדוש ברוך הוא. מה אתה מבקש? אשתי אחראית, נשאל אותה. אמרה לו, אני מבקש את הרב שתיתן לי בן זכר. ומי זה הילד הזה? המגיד מזלוטשוב. שתפו. ויהי רצון שבזכות הבעל שם טוב הקדוש יהיה לכולנו שבוע מוצלח ומבורך.